בואו, עברנו את זה בקורונה לא מזמן. אנחנו לא רוצים לחזור למקום הזה. שגרה, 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 זה חלק בלתי נפרד מהניצחון של מדינת ישראל על הנאצים האלה של חמאס דאעש. ואנחנו כממשלה, ויחד עם המשלט הזה עכשיו, נעשה מאמצים גדולים כדי לתת את המעטפת ולתמוך את השגרה הזאת. בכובעי כשר אוצר, אני חוזר ואומר, הכלכלה הישראלית יודעת לתמוך את מאמצי המלחמה האלה בחזית ובעורף. נכנסנו למשבר הזה במצב כלכלי טוב, עם יחס חוב תוצר שנושק ל-60, ועם גירעון מבני מתוכנן נמוך, ובאבטלה מינימלית, ובאינפלציה שנמצאת כבר במגמת ירידה מדד שנבלם. מצבנו טוב, אני אומר באחריות, אנחנו יודעים לתת מענה לכל הצרכים, בוודאי בוודאי לצבא ולמערכת הביטחון, אבל לכל משרדי הממשלה, לכל אזרחי מדינת ישראל, לעוסקים, למעסיקים, לרציפות התפקודית של המשק, ואנחנו נעשה את זה באחריות. אנחנו עושים את זה ודיברנו על זה הרבה ביד רחבה. אנחנו גם כמשרד האוצר לומדים ומשתפרים, ואנחנו עובדים עכשיו לסגור מעגלים מהר יותר, ובנינו איזה צוות שמוביל אותו המנכ״ל, שיתכלל כאן טוב יותר את המערכת, טוענים כלפינו, ואנחנו ערים לביקורת הזאת, שאנחנו עובדים לאט, מסורבל, מקשים על המשרדים. אנחנו עושים הכל כדי לעבוד מהר יותר, טוב יותר, יעיל יותר, רחב יותר, אבל באחריות. ואני אומר את זה לאזרחים, ואני אומר את זה לכלכלנים, ואני אומר את זה למשקיעים. אנחנו בונים תקציב חדש ל-2024, ואנחנו נביא בצידו שורה של רפורמות מבניות תומכות צמיחה כדי להעלות את הכלכלה הישראלית כמה שיותר מהר, תוך כדי, והוא בוודאי ביום שאחרי המלחמה, מסלול חדש של צמיחה גדולה ומשמעותית. אנחנו נשמור על הגירעון, נכון, הוא יהיה גדול יותר, אבל צריך לזכור, הוא גירעון חד פעמי של מלחמה, וגם פה לא נתפרע. אנחנו מעריכים שאת 2023 לא נסיים עם יותר מ-3.5 גג 4% גירעון.